אז כמה פעמים יצא לכם להכין אורז, והוא לא יצא לכם איי איי איי, איך נגיד. אז בואו נלמד איך מכינים אורז, אחד אחד, בול כמו שצריך. אני שמה בסיר, שתי כוסות מים, שתי כפות של שמן, אני אוהבת שמן זית, וכפית קדושה של מלח. והאורז. את האורז שלי אני תמיד, תמיד, תמיד שוטפת לפני. תנסו פעם אחת אם אתם לא מאמינים. נותנים לזה לרתוח עוד איזה משהו כמו שתי דקות, ואז נכנסים. אז אחרי שבישלנו בול 20 דקות על אש קטנה קטנה, פשוט לא לגעת באורז בכלל, נותנים לו לנוח שתי כפות, ערבוב קל, ואנחנו שם. אני יכולה לאכול סיר שלם של זה.